היי אפר סקסי, מה נשמע? היי אפר סקסי, מה נשמע? היי אפר סקסי, מה נשמע? למה? היי, אנחנו חיים בארץ חמה. כמה סרטוני אמבוקסים היו לי באו? אני שונאת אותם. היי, אנחנו נבחרים את זה. נורא מוזר לי בפה כרגע. אוקיי? היה סיום. תודה רבה. אני מלא בסליים, אני לא יודע מה לעשות! אני רוצה שמישהו ייקח אחריות על כל מה שקורה פה. אוקיי! שיט, נעלמו לי הרבה תחת פנים. מה אתה עושה כשהאסלה קרה? כן! כן, כן! אני מאוד אשמח אם תשאירו לי לייק, תגובה, שתפו את האהבה, אבל אנחנו נתראה בסרטון הבא.